כי אתה אומר, הנה יש כוס, הנה אין כוס, עכשיו זה אפשרי. מה שהבנת שפה אין ופה יש זה אפשרי. למה זה אפשרי? כי מי אמר לך שפה אין ופה יש? השכל. מה שהשכל אומר לך זה רק אופציה. כי אולי הפוך. כאילו אולי הפוך על השכל עצמו. אולי מה שהשכל אומר זה הפוך. אולי הכל הפוך. תבין עכשיו, עכשיו. בן אדם שנולד, אומרים לו, הנה אין. הנה יש, בסוף זה מה שהוא מכיר מבחינתו, מחויב שאם יש, יש לי מנת. המגבלה של השכל. מה? המגבלה שלו, זה המגבלה כן, של השכל. כן, אבל הוא מאחז בזה, עכשיו שנייה. אבל אם השכל עצמו, השכל עצמו מתבונן לתוך עצמו, מסתכל פנימה, השכל עצמו מסתכל פנימה, ו... ומבין שזה שהוא אומר יש ואין, זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו, זה שאני בטוח שזה ככה, זה רק אפשרי שזה ככה. זה לא מחויב שזה ככה. זה שאני בטוח, דוגמה, מה אתה הכי בטוח? אני אגיד לך מה אתה הכי בטוח. אתה הכי בטוח שזה אתה וזה לא אתה. כאילו, כי אם לא היית בטוח בזה לא היית קיים. כשאתה אומר אני, כוונה יש משהו שלא אני. נכון? כן, אבל שאתה אומר... רגע, תמתין. אתה אומר אני, יש משהו שלא אני. זאת אומרת, אתה בטוח שיש אני ולא אני. עכשיו, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני, לא אני, מה זה, ברור שזה ככה. אבל אם בן אדם מסתכל פנימה, אז הוא אומר, למרות שאני בטוח שזה אני וזה לא אני, ולמרות שאני בטוח שזה יש וזה אין, אולי זה לא נכון. עכשיו, אם בן אדם מטיל בזה ספק עד הסוף, ולא מאמין לשום דבר, לא מאמין, אומר, אני לא מוכן להאמין. גם אם אני רואה יש ואין, לא מוכן להאמין. מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון? אולי אני רק חושב שיש ואין. אז מה קורה? אז בעצם, אם הוא מבין את זה, אז הוא בעצם מסתכל על השכל עצמו מבחוץ. זאת אומרת, הוא מצליח לראות שכל מה שהוא בטוח בו זה רק אמונה ולא מחויב. זה רק אפשרי ולא מחויב. תבין אותי? ואז כשהוא מבין את זה, אז אחר כך שהוא אומר, יש, אין, הוא לא חווה את זה באופן מחויב של צמצום, יש, אין. הוא חווה, יש, אין, שזה צמצום. זה צמצום, אבל את כל החוויה של הצמצום הוא חווה כאפשרי ולא כמחויב. אחר כך הוא מדבר והולך, ואתה כל שכל. אבל הוא חווה את זה מתוך המקום שכל חוויית הצמצום הזאת היא אפשרית ולא מחויבת. הוא יכול גם לחייב אותה. מה זאת אומרת אפשרית? אין את זה שהוא חושב שהיא אפשרית, זה מה שהוא גם חווה גם חיוב. אפשרי פירושו? לא, הוא בצד אחד מתייחס לזה, תראה, אם הוא היה חושב, דוגמה, נגיד, מה שמאחורי הקיר? מאחורי הקיר יש שם פיל? לא יודע. אפשרי? לא יודע. אפשרי אולי כן, אולי לא. אבל אתה גם לא פועל לפי זה, כי אתה לא יודע. כשאתה אומר, הנה כוס, הנה אין כוס, אתה כן פועל לפי זה, כי אתה מתייחס לזה כמחויב. כאילו, יש אפשרי שיש פיל, אפשרי שאין פיל, אני לא מתייחס לזה אבל, כי זה אפשרי, לא מתייחס. אבל יש כוס, אין כוס, אני מתייחס לזה, כי זה מחויב. אבל אף על פי כן, אתה מתייחס לזה כאפשרי. זאת אומרת, נכון, אתה מתייחס לזה כמחויב. את העובדה שאתה כן מתייחס לזה, אם זורקים עליך כוס, אתה זז. אומר, הנה, מחויב, יש כוס. אבל את כל התהליך כולו של זרקו עליי את הכוס, אני קיים, רציתי, זזתי, את כל זה אתה חווה במקום של... אני אומר את זה כאילו, זרקו עליי כוס, אז כאן אני לא צריך כאילו לכעוס על מי שזרע, כל מה שקרה. כמו שעץ נופל, אני לא כועס. אתה עוד פעם... מגדיר הגדרות. אתה, הטעות שלך, זה שאתה חושב שכמו שעל העץ לא כועסים, גם על הוא שזרק עליך לא כועסים. אתה צריך הפוך. כמו שאני כועס על מי שזרק עליי את הכוס, אני צריך גם לכעוס על העץ. תעשה הפוך. למה אתה עושה לא לכעוס? אולי כן תכעוס. זה בתפיסה שלי, לכעוס על העץ. למה לא? אז אתה צריך ללמוד. למרות שראיתי הרבה אנשים שכועסים במכוניות. נכון. אתה לא ראית את ההוא עם הלמבורגיני ששברת הסיניור? כן. תבין, אל תגדיר בסוף, רואה, עוד פעם נכנס לי בהגדרה, אל תגדיר. אל תצמצם את עצמך, את האלוהים, אל תגיד, אני לא יכעס. אל תגדיר. עכשיו, לגבי. כן. לגבי אלוהים, זהו, עושים לי כבר. אנחנו מדברים אלוהים, אלוהים. אני נסה לגבי שמה זה אלוהים. לא, זה נושא אחר, שנייה, זה נושא אחר. רגע, את העניין הזה של... בעצם שאתה עושה, אבל הכל זה מתוך הלא יודע. זה, הבנו את העניין? יש לי שאלה לגבי זה. אתה רוצה להסיף משהו? אה, תחכה, שנייה. לגבי זה תכף, שנייה. את. אני מנסה לבדוק אם זה אפשרי או מחויב, אני בודקת. אני רואה שזה אפשרי,
אוקיי, אתה מה אתה הבנת? לא, שאלת שאלה, נכון? אמרתי אם זה תמיד צריך להיות ככה, נכון? מה הבנת? שבסופו של דבר, כאילו אתה לא צריך להגדיר ואז אתה חווה את זה כאפשרי, כאילו, לא חווה את זה במקום של צמצום. מה שאתה אומר או מה שאתה עושה. נכון, אתה חווה, אתה עדיין בצמצום, אתה עדיין אומר יש... כן, אבל אתה לא חווה את זה ככה. אבל את זה עצמו, אתה אפילו חווה את זה ככה, אתה פה מצמצם, אתה חווה את זה ככה. אתה תמיד שאתה תצמצם, אני אגיד לך לא, אתה הפוך, אתה גם חווה את זה ככה, אבל את כל זה כולו, המקיף, אתה כאילו מקיף את זה בחוויה של, זה רק אפשרי ולא מחויב. בחוויה של, אני לא יודע שזה קיים בכלל, אתה מבין? בחווה של אחד. יש, אין, אבל אתה חווה את זה, אבל אתה עוטף את כל... הרי כל החוויות זה מהאני החוצה. כל החוויות זה אני חוצה. אני רוצה, אני הולך, אני רואה שולחן, אני שומע, אני מקשיב, אני משהו, אני משהו. נגיד שבן אדם אומר, הנה שמש, הוא מתכוון להגיד, אני רואה שמש. כאילו, כל מה שזה, זה אני ואחר כך מה שאתה רוצה, קודם כל אני. אין, נגיד... משהו, זה אני רואה את זה, אני חושב את זה, אני זה. זה סוף מעניין. זה תמיד זה נקרא אני החוצה. יש כאילו מהאני והלאה. ויש אני פנימה. עכשיו, אני פנימה זה כלום. כי אני ולא, אם אתה מסתכל, כאילו קודם כל יש אני ולא אני, ועכשיו תוסיף עוד דברים. אבל יש, אתה מתבונן פנימה, אז זה אני ולא אני, מתאחדים, ואז אם האני עצמו, תסתכלו, נגיד שזה האני, זה האני, זה החוצה, זה פנימה, זה הכלום, זה הנפרדות, זה האחדות, זה הנפרדות. עכשיו, בדרך כלל בן אדם בשכל, זה השכל, השכל, האני, התודעה זה אותו אחד. עכשיו, השכל עצמו תמיד מתבונן, אני החוצה. אני רואה, אני שומע, חושב, מרגיש, סיפורים, הוא מסתכל למבט, רק החוצה. עכשיו, אם אני עצמו, השכל עצמו, מתבונן פנימה, מה הוא רואה? כלום. כלום. מה זאת אומרת, רואה כלום? הוא בא אחד. לא יודע, לא... רגע, שנייה, הוא רואה כלום. עכשיו, שהוא מסתכל, כשהוא מסתכל רק פנימה, הוא לא קיים אפילו. אם כאילו, נגיד, השכל מסתכל לפה, אם עכשיו השכל יסתכל הפוך, אם השכל מסתכל פה, עכשיו השכל מסתכל הפוך, אם כל כולו מסתכל הפוך, הוא לא קיים, הוא לא יודע שהוא קיים. כאילו, אם כל התודעה שלך, 100% ממנה, יסתכל רק פנימה, אתה לא תדע שאתה קיים. כי כל התודעה מסתכלת רק פנימה לכלום, ואז אילו ידעתי ואיתי, ואתה כאילו, השכל רואה את האחד, אז הוא לא יכול לדעת שהוא קיים. אם הוא לא יודע שהוא קיים, הוא לא קיים. איך אתה עושה את זה? כשאתה מסתכל פנימה, אתה אומר כאילו, זה פה במדיטציה. כשאתה שואל כל דבר, מי אמר, למה, אמר, זה נקרא מסתכל פנימה. לא, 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 לא מדיטציה. לא, כשאתה לוקח דבר, אתה אומר, מי אמר שזה נכון, אולי זה לא נכון, זה נקרא להסתכל פנימה. לחפור בשורש. אתה מבין? עכשיו, אבל עדיין יש לי תחושות עצמית. רגע, חכה, חכה, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. זה השכל, בסדר? שכל. עכשיו, השכל מסתכל החוצה. נכון. נגיד שזה הפנים של השכל. החוצה מסתכל, הנפרדות. כאילו, במקסימום שהוא בעומק, זה שאני קיים. כן. זה שהוא מרחף החוצה, ואם הוא קצת, ואם הוא מסתכל הכי עמוק שהוא מסוגל למצוא, זה אני קיים. כאילו, אני חושב משמע אני קיים, זה סבור לו, 100%. עכשיו, אם השכל עצמו חופר על כל דבר, נגיד שעכשיו השכל רואה משהו פה. כן. פה. עכשיו, השכל אומר, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה סובייקטיבי, אולי זה רק סובייקטיבי, לאיפה זה מצמצם אותו? למה שהוא באמת בטוח בו, מה הוא באמת בטוח בו? שהוא קיים. הוא אומר, נכון, זה אפשרי, זה לא מחויב, זה אפשרי, זה לא מחויב, זה אפשרי, זה לא מחויב. מה קרה? הוא הגיע לנקודה של, הדבר הכי שמחויב זה שאני קיים. יפה. ואם גם על זה הוא מטיל ספק, אם הוא אומר, מי אמר שאני קיים? אולי לא קיים. אם הוא באמת מטיל על זה ספק, אז מה שקורה לו הוא לאט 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 מתחיל להסתכל גם למקום של הלא קיים. אז הוא קיים לא קיים, ואם הוא כל כולו מטיל ספק עד הסוף, אז הוא מסתכל רק על הלא קיים. ואם אתה מסתכל רק על הלא קיים, אז אתה לא יודע שאתה קיים. אז אתה לא קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה לא קיים. תבין? עכשיו אם יכולים להגיד שאתה קיים, אתה לא קיים. רגע, שנייה. עכשיו, אחר כך כשאתה חוזר לפה, למה אתה חוזר לפה? מאותו סיבה שנברא העולם, מאותו סיבה שיש נפרדות.
אחר כך כשאתה חוזר לפה, אתה כאילו חוזר הדרגתי כזה, אוקיי? עכשיו, כשאתה מסתכל אחורה, קודם כל אתה כבר, אתה יכול בשנייה להתהפך. אתה כאילו יכול להסתכל לחוצה, פנימה, חוצה, פנימה. למדת את הטריק. כן, יש לך, לא יודע אם למדת את הטריק, כאילו אתה כבר, כאילו, אתה מגיד את הדרך. מיומן, כן, אבל עכשיו שנייה, עכשיו. אם אתה כאילו, נגיד, מסתכל, ואתה חוזר לפה, אז קודם כל החוויה הכי חזקה שלך זה שאתה לא יודע. כי לפני שנייה לא ידעת שאתה קיים, אבל אפילו לא ידעת שאתה לא יודע. עכשיו, כשאתה מסתכל, יש לך כאילו את הרשימו של הלא יודע שום דבר. אז עכשיו במילים, כשאתה בשכל, אתה לא יודע. ואז אתה ממשיך לחיות את כל החיים, אבל זה מתוך המקום של הרשימו של הלא יודע, של האחד. הבנתם את זה? כן, אני לא יכול להרגיש את זה, אתה לא יכול לחוות את האחדות הזאת, לא יודע. כאילו, נוגע לא נוגע. אני אסביר את זה, לא עם העניין שלי, בוא נסביר את זה אותו. יכול כאילו... את הבנת? כי זה... רגע, כן. כי זה מעל המקום בהזמן. מה שאני אמרתי ממך, אם זה כאילו היד שלי, אני מסתכל החוצה. אני רואה את כל האובייקטים בעולם, כל הצורות, ואני יכול לנהים לדיעדיה, זה שמש, זה ריח, זה אני רואה, אני מרגיש... כל מה שאתה יודע זה לפני כן אני. אני, נכון. עכשיו, כשאני מסתכל, אם אני כאילו נכנס פנימה, אני אומר, איפה אני כאילו הגעתי? אני. אתה מגיע למקום של האני. אני מגיע למקום של האני. העצמיות. בלי השאר אבל. אה? בלי השאר, אני בלי שום דבר נוסף. כאילו בלי ההגדרות מסביב. נכון, נכון. אבל אתה לא מצליח להגיע לפני האני. בסדר, אז פה, כמו שכמובן שואלים, אם אני אומר לעצמי, עשיתי את זה קצת, אגב אני קיים או לא קיים, אגב אני קיים בגלל שאני מרגיש, אבל מי אמר שאני מרגיש? מה זה מה שאני מרגיש? אולי זה סתם תחושה? אולי זה כאילו משהו מהמוח? לא, אולי אין תחושה בכלל. כאילו, סתם, אני כאילו עובד אני עם עצמי, כאילו. ואז אני לא יודע אם בכלל כאילו זה כאילו, מה, אם יש תחושה זה אומר שאני קיים? ומי אמר שאני מרגיש? תקשיב, תקשיב, אם יש תחושה, זה אומר שאתה קיים. כן, אבל... תחושה של מי? שלי. אז בסדר, אז אני כאילו, ופה נתקעתי. בוא תעזור לי פה, במקום הזה. כשאני אומר, אני קיים, אני אומר, יש לי תחושות, זאת אומרת, אני קיים. עכשיו אני אומר, מי אמר שהתחושות האלה אומרות שאני קיים? זאת אומרת, זה כמו הספר שאומר... לא, מה זה קיים? אתה צריך לשאול, מה זה קיים? מה זה קיים? עוד שאלה, לא יודע. אני קיים, מה זה קיים? מה זה אומר קיים? ישנו, מה זה ישנו? אני מרגיש, אני פה, אני נותר, חצמיות. אני אבל רוצה להסביר את זה עוד פעם. כן. שיהיה להסביר עוד פעם. מצוין. זאת התודעה. סלש שכל, סלש ישות, סלש מה שרוצים, נשמה, מחשבה, רגש, תחושת העני, תחושת זה, אז זה. עכשיו, תחשבו שזה החלק האחורי, כאילו מסתכל לשם, החלק הקדמי מסתכל לשם. עכשיו, זה העולם. זאת הנפרדות. עכשיו, כשבן אדם הולך ברחוב, מה הוא מתעסק? הוא מתעסק במה שיש פה. כאילו, אם זה אני, הוא לא ממוקד באני, הוא ממוקד ברבדים מאוד חיצוניים. נכון, כן, רוב אנשים. שמה, בבורסה, בעולם, בסין, ביפן, לא, לא, כל מיני, ההתבוננות היא מאוד חיצונית. נכון. היא מאוד רחוקה מהחוויה של האני, הבסיסי הראשון. עכשיו, אם בן אדם מתחיל להטיל, עכשיו, כל הבן אדם, התודעה, איפה מסתכלת, איפה הצלחת מסתכל? לשם. על הנפרדות הרחוקה. עכשיו, אם הבן אדם מתחיל לעשות מה